אפשר רגע? סרט, לא יכולה. רק לרגע. פשוט אני מחכה להובלה, אם מביאים לי מקרר, אז... או שהם יבואו מחר רק אם אין חניה, אז... עולם שלישי. מעברת מערוץ אחד, סע, סע. אני לא משום ערוץ, אני גרה פה, אתה לא יכול לעמוד פה, מה אתה לא מבין? אתה לא יכול לעמוד פה, מה עשו לי? את בסדר? זכור את היום הזה. למה, יום הולדת שלך? זכור אותו. סליחה, את גרה כאן. אני הולך. שכנה של אריאל הגנור. אפשר לשאול אותך שאלה? לא. רק שאלה אחת. לא. משהו קטן, שאלה אחת, לא אנחנו... הוט, תמיד יש משהו לאהוב.